הנושא הבא, אנחנו רוצים לדבר קצת על ההצלחה הגדולה של זוכת העונה החדשה של חתונה מבת ראשון. יש שם שאלה, למה כל כך כיף לנו כשאנחנו רואים זוג אחר שהוא לא אנחנו על המסך? נגיד שזה גם רלוונטי לצופים שלנו, שלעיתים אומרים שהם נורא נהנים לראות אותנו על המסך, גם כשאנחנו לא נהנים פה אחד מהשנייה. לקחת את זה? אולי במיוחד. אבל מה יש בדבר הזה, גם בסרטים ובסדרות, שאנחנו נכנסים לניואנסים של זוג, כשהם יושבים בחדר המיטות ומדברים, כשהם מתווכחים על משהו ליד הילדים, מה קורה לנו בגוף כשאנחנו רואים את זה? יש לנו פה את דוקטור אלינה ברנשטיין, חוקרת ומרצה בבית הספר לתקשורת, ודוקטור דוד סגל, ראש התוכנית ללימודי משפחה. אתם מהמכללה למינהל, המסלול האקדמי. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. מה זה המציצנות? מה זה? אז מציצנות זה תמיד התשובה הנכונה, אבל זה לא רק זה. אני חושבת שאנחנו באמת נמצאים במצב שאנחנו נהנים לראות זוגות אחרים גם בדברים בדיוניים. נניח הרבה מאוד שנים אהבנו טלנובלות, קומדיות רומנטיות, כל הדברים האלה. אנחנו יכולים לראות את זה בריאליטי ולראות ולחשוב שאנחנו רואים אנשים אמיתיים. אז זה בכלל, כחלק מההצלחה של הריאליטי, אנחנו רואים אנשים אמיתיים, אנחנו מאמינים לזה יותר. כלומר, זה לא תפקיד, זה לא רייצ'ל ורוס בחברים, שכאילו כל העולם אומר, הם היו בהפסקה, והוא הלך עם מישהי אחרת, וכולם זה מפעיל אותם רגשית, פה זה בני אדם שזה השם שלהם. כן, זה היתרון של הריאליטי על פני דברים אחרים, שאנחנו לכאורה רואים אנשים רגילים, ordinary people, שמופיעים על המסך, ואנחנו רואים מה עובר עליהם, ויכולים מזה לשאוב, למשל, הרגשה טובה, שהאנשים האלה יהיה להם סוף טוב, אם אנחנו מדברים על כל התוכניות האלה של למצוא זוגיות. הם יהיו ביחד, אנחנו רואים לדבר על חתונה ממבט ראשון, האם הם יישארו, האם הם יצליחו לפתח זוגיות. ואנחנו ממש לוקחים את זה מאוד מאוד ללב, במובן הזה, התחום מאוד מרכזי במחקר שלי הוא דווקא ספורט, אנחנו יכולים לקחת צדדים, יש את הזוג שאנחנו מראים לו, ואת הגבר והאישה שאנחנו... שאנחנו פחות, זה ממש כאילו הופכים להיות אוהדים של קבוצה. לוקחים צד. אבל יש משהו גם בזה שמלמד אותנו, האם הזוגיות שלנו נורמלית, האם הזוגיות שלנו לא נורמלית? מנרמל אותנו? קודם כל, אנחנו סקרנים, אני רק אוסיף. אנחנו יצורים סקרנים, זה ב-DNA שלנו. אז השאלה למה, קודם כל, הטבע. את שמה אפילו קוף בחדר סגור, שמה לו חלון שהוא רואה בו דרכו כלום, חוץ את המסדרון, והוא עדיין רוצה להסתכל. אז זה דבר אחד, אז הסקרנות. דבר שני, אנחנו רוצים ללמוד, אנחנו יצורים שלומדים, ואנחנו לומדים מצפייה, אנחנו מסתכלים על אחרים, ואנחנו מתחברים לעצמנו, מתחברים לחלק הזה בחיים שלנו, וזה מאוד מרגש אותנו. אני יודע שראיינתי לקראת התוכנית את כל החברים שלי, הם צופים, הם אומרים שהם לא מבינים באמת את הריגוש שמתרחש אצלם, אבל זה נוגע בעולם הפנטזיה שלנו, נוגע באכזבות שלנו. זה קצת כאילו לחיות דרכה מחדש את האהבה, את התחלת האהבה, את הקשר, את הגישושים וכו'. הפוטנציאל. השאלה היא, אם אנחנו... וגם קצת אסקפיזם. נכון. במקום להתעסק בזוגיות שלי, אני אתעסק רגע בזוגיות של מישהו אחר. אבל אני אשאל שאלה מעניינת. רק אני אוסיף על זה בדיוק שאת אומרת, סליחה, שבאיזשהו מקום זה בלי להיפגע. זאת אומרת, אתה עדיין, אתה רואה מישהו אחר. לא מעורב רגשית. בדיוק. לא, אתה מעורב רגשית, אבל בצורה שאתה מודע לזה, שאתה לא תיפגע בסיפור הזה, כי זה לא אתה שנמצא בתוך המערכת. אתה מעורב רגשית, אבל אז זה מכבד את הטלוויזיה, ואתה לא צריך לגעת. כן, אתה יושב עם בת הזוג או בן הזוג, וצופים יחד, נלחץ הכפתור, והנה אנחנו, ובוא נסתכל על עצמנו. אבל זה גם, זה יכול להיות סרטל... זה יכול לעורר גם, נגיד, חוסר שביעות רצון. אם אני רואה זוג נורא מאוהב, אז אני יכול להגיד, אוקיי, לי אין את זה בבית. להגיד, לא, אני ספציפית, לי יש את זה בבית. אבל אתה יכול לראות ולהגיד, אוקיי, אולי משהו דפוק אצלי. ואני אוסיף על זה שהרבה פעמים אנחנו מזדהים עם הדמות שהכי קרובה אלינו, ואנחנו עוד יותר מעצימים את העמדה שלנו. זאת אומרת שאני הולך עוד יותר לקצה בזוגיות שלי, כי אני רואה מישהו שם שקרוב אליי ועושה את זה. כלומר, אם אני מבינה ממה שאתם אומרים, זה גם מעורר הזדהות, זה גם מאפשר לנו לאבד חוויות של עצמנו. בתחרויות אני נותנת את הכל, אבל לפעמים מגיע לי אפס. רגע, מה? אני מדברת על מחזור.
עם אולוויז פלטינום מגיע לכולנו אפס. עד אפס דליפות, ריחות ותחושה בזכות מערכת זירו פיל החדשנית. תחבשות אולוויז פלטינום. אפס דאגות עד 100% הגנה. משנות את הכללים, אולוויז. חדש, ג'ילט פוגלייט, בעל הלהבים החדים ביותר שלנו וציר מתכוונן המגיב לקווי מתאר הפנים לגילוח הקרוב ביותר שלנו. הפנים שלך אומרות כל כך הרבה בלי לומר מילה. תמיד תראה את הצד הטוב ביותר שלך. ג'ילט, the best a man can get. זה גם מאפשר לנו גם לשכוח רגע מעצמנו בחלק מהזמן, אבל יש סיבה שההצלחה הגדולה של נגיד של חתונמי או של סדרות כאלה שמביאות זוגיות היא קשורה גם לזה שאולי אנשים היום לא כמו פעם. פעם זה היה, אנחנו בזוגיות, כן. עשינו ילדים, כן. וזהו, ועכשיו אנחנו שותפים ואנחנו חיים. כלומר, היום אנשים לא מוותרים רוצים בכל... עוד. רוצים עוד. אני חושבת שההקשר החברתי, תרבותי, הכללי, הוא מאוד מסביר את ההצלחה של התוכניות האלה היום, מפני שזה גם, נניח, למי שמחפש אפילו, עוד לפני מה שאת אמרת, את הזוגיות שלו... הרווקים והרווקות, הפנויים. הרווקים והרווקות, הפנויים והפנויות, שנמצאים בכל מיני אפליקציות, וכל ה... רוצים להאמין שיש סוף טוב, שאני אמצא את האחד שלי. ויש סוף טוב? מתוך המחקרים שאתם קוראים. קודם כל, יש סוף טוב בחלק מהמקרים. אני רק... אתם מאמינים שהיום, בתור אנשים שמומחים בתחום, אתם מאמינים שבאמת בעידן האפליקציות יותר קל או יותר קשה לאנשים ליצור קשר זוגי? אני לא חושב שיותר קשה. לא? אני חושב... זה לא פשוט, זה אף פעם לא היה יותר מדי פשוט, אבל עדיין יש הצלחות, וזה אמצעי שהרבה אנשים משתמשים בו, אבל נגעתם בנקודה חשובה, שהפוטנציאל קיים שם, מה שפעם היית חי במקומות, איך אומרים, בכפר, והיית מתחתן עם מי שבכפר, היום... במקום אדם אחד, שניים, שלושה בכפר, יש לך עולם ומלואו. עולם שלם, והוא מסוער. וכל הזמן יש פוטנציאל של ריגוש חדש, של משהו אחר. לשפר, כאילו לשפר. כאילו לשפר, אבל לא בטוח שזה באמת משתפר. אבל מה דעתך לשאול שהאשליה של השפע היא בעצם... אני חושבת שבהחלט יש בה בעיה, במובן הזה שאתה כל הזמן... החשש להפסיד משהו הידוע, שאתה... בחורות מאוד מאוד מוצלחות מספרות לי למשל שלפעמים באפליקציה מישהו באמצע שיחה מתנתק כי יש משהו אחר. תראי, אנחנו כל הזמן רואים תמונות שלנו פה בצד, ואני אשאל אותך שאלה. אני מרגיש לפעמים, סליחה צופים יקרים שאני מרחל עליכם, שיותר נהנים לראות אותנו קצת בחיכוך מאשר באהבה. יש לי זה טוב, כן. אוקיי. את לא מסכימה איתי כמובן, אני אמרתי את זה. לא, דווקא, לא אמרתי שאני לא מסכימה, דווקא באתי להסתקרן את זה, מה גורם לך להרגיש את זה? לא, לפעמים אני מרגיש שאנשים אומרים לי, יופי, יופי, זה היה מעניין לראות, מה היה מגניב לראות אתכם בחיכוך. מי זה ברבים? אני חושבת... אנשים שמגיבים בפייסבוק. אנשים שאנחנו מדברים עליהם, אני חושבת שבאמת במידה רבה רוצים לראות זוג שבסופו של דבר הוא זוג טוב, אבל גם אצלו לא הכל מושלם. כי מה, השאיפה הזאת לתמיד להיות לוי דווי ותמיד להיות בסדר. לא, אבל אני אגיד, התגובות... בדיוק, זה לא אמיתי, זה לא נראה אמיתי. אבל אני אומר, למה? כי יש תגובות שאומרות, היום אתם רואים שאתם בריף, זה לא נעים לראות את זה. נכון, זה מה שאני אומר. ויש אנשים שכותבים, מצחיק, איזה צחוקים שאתם בריף, אני הכי אוהב לראות את התוכנית. כאילו זה אמיתי, אנחנו לפעמים בריף ולפעמים קצת פחות. התגובות הן שונות אצל אנשים שונים, ואולי באמת אחד הדברים החשובים שאפשר... שצופים יכולים לעשות שהם צופים בתוכנית שכזו, זה ככה כן להסתכל על עצמם, כן לבחון, כן לחשוב, רגע, איך אני הייתי רוצה להיות בזוגיות שלי? מה אני יכול לעשות אחרת? ואם הם עושים את זה, אז יש להם איזושהי בקרה מודעת, ולא רק תגובתיות אוטומטית, לאם זה ריב או אם זה סיפור אהבה, אלא הם... לוקחים את זה הביתה. אז קודם כל, זה, אני לומדת משניכם שלראות, להראות זוגיות אמיתית על המסך ולא פלסטיקית כזאת, כמו בקומדיות רומנטיות שהכל רק מסתדר, אז זה נהדר, אז אנחנו נמשיך, אין לנו ברירה, נמשיך לעשות את זה, תודה רבה לכם. אני אגיד לך שבבוקר הייתי קצת כעוס עלייך, אבל עכשיו... אבל אתה זוכר מה אמרה דוקטור ליאת יקיר? מה? מגע?
זה רק, כאילו, אתה לא יכול להגיד דברים מגעילים. לך הקורטיזול עוד לא ירד. לא ירד בכלל. לא אמרתי דברים מגעילים, אבל... גם העלית אותו תוך כדי תוך התוכנית. טוב, אנחנו נעשה, נמשיך לנסות לתקשר בהפסקת הפרסומות. ואחרי הפרסומות נודיע לכם האם אנחנו ממשיכים ביחד, סתם. זה כאילו אנחנו בריאליטי. זה היה בדיחה. זה היה בדיחה. אני אוהב אותך, אני איתך לנצח. זה מה שאתה חושב. על בטוב וברע. נצא להפסקת פרסומות, ואחריה יהיה פה סטנדינג אוביישן בשביל הדברים שאמרת, וגם אנחנו נדבר על איך להפעיל את המזגן בלי לבזבז כסף, וגם לתרום לסביבה על הדרך, צרכנות נבונה וזוגיות מאתגרת אחרי הפרסומות, ואנחנו חוזרים.